אני מסיים עכשיו סיור בתרגיל גדול מאוד של צה"ל בכמה זירות, תרגיל רב זרועי, שאני מתרשם מאוד מהשיפור במוכנות, מרוח הלוחמים והמפקדים, ובעיקר מכוח ההשמדה של צה"ל. אני שומע את השכנים שלנו מצפון, מדרום, ממזרח, מאיימים בהשמדתנו. אני אומר לאויבים שלנו, לצה"ל יש כוח השמד גדול מאוד, ואל תנסו אותנו.